שלום, בשיעור הזה רציתי להכיר בפניכם את הנושא של TypeScript. TypeScript זה למעשה איזשהו סוג של תוספת ל-JavaScript שיש בה עוד כמה פונקציות וכמה תכונות מעניינות. השוני בין TypeScript ל-JavaScript אני אגיד בהמשך, אבל קצרה, יש הבדל של מה שנקרא Types, שב-TypeScript מגדירים משתנים שהם טיפוסים מסוימים. כלומר, אם אני מגדיר משתנה ST מסוג String, אז לא ניתן אחר כך לשנות את הטיפוס, להכניס לו נגיד מספר כנאמבר או 5 או נאמבר מסוים. אותו דבר גם הפוך. עוד תכונה מאוד יפה של TypeScript זה נושא של classes, שזה למעשה מאפשר לעבוד עם מחלקות, ממש כמו שיש בשפות עיליות, כמו C-Sharp ו-Java. אז זה שתי התכונות העיקריות שמהן נבדל TypeScript מה-JavaScript הרגיל. ואני אדגים את זה כרגע בדוגמה. אז בקצרה, אם יש לי פה איזשהו, קודם כל עכשיו אני ניגשתי פה לאחד מהקבצים, אז בקצרה, קודם כל רואים שיש לנו פה קלאסים, אז יש פה כבר דוגמה של קלאס. קלאס יכול להכיל פרופרטיז כמו משתנים וגם מתודות. בקצרה, בוא נגיד שאני מגדיר מתודה שנקרא לה נגיד ככה מגדירה משתנה ST מסוג string. זה השינוי כבר ב-TypeScript, שהסטרינג הוא נהיה, הוא מוגדר על איזשהו טייפ מסוים, ולא ניתן אחר כך לעשות משהו כזה למעשה. ניתן לנו הערה. Type 5 is not assignable to type string. זה בקצרה ההבדלים במה שאנחנו כותבים פה נקודה time string, מה זה נבדל מ-JavaScript רגיל. כמובן שניתן להגדיר גם מספרים נגיד number, נקודה time number, עושה את זה עם אל קטנה, וכמובן let b שווה טיפוס בוליאן. אז נגיד אם אני עושה עכשיו b שווה ל-abc, אז הוא יצעק לי פה שהוא לא מוכן לעבוד עם זה ככה. וזה השינוי של ה-types. זה אחת התכונות החדשות של TypeScript, מה שנקרא strongly type. אם יש לי נגיד יש לי מערך, אז אני כותב אותו ככה, זה מערך מסוג אינטג'ר, ואם אני עושה פוש, פתאום אני מכניס לפה ABC, אז שוב הוא יצעק. למה הוא צועק? לא assignable for number. כלומר, אפשר להכניס במערך הזה רק numbers. יש עוד טיפוס שהוא מתיישר עם ה-JavaScript הרגיל, שזה any. נגיד A שהוא זה any, וזה למעשה כמו JavaScript רגיל, שA יכול להיות כל דבר, יכול להיות 5, יכול להיות ABC. אז זה לגבי בקצרה לגבי TypeScript, ולגבי קלאסים אנחנו נמשיך בהמשך. רק רציתי להראות את האתר של TypeScript, מי שמתעניין. פשוט לחצתי פה TypeScript, חיפשתי בגוגל. אז יש פה מה שנקרא פלייגראונד, שמי שמתעניין איך TypeScript מתרגם ל-JavaScript, אז אם ניקח את הדוגמה הזאת, ואנחנו נקליד את זה פה, אז נראה איך זה מתרגם ל-JavaScript. כמובן שאם יש לי פה עולה, בוא נגדיל תחתיו, כמובן שאם יש לי פה עולה S ונושא S שווה ל-5, אז הוא יצעק לי פה, קומפיילר יצעק את זה, אבל אם אני עושה let n שווה number, אז אם ככה אפשר לראות שככה הוא מתרגם ל-JavaScript, פשוט הוא משמיט את הטייפ, ככה הוא מתרגם את עצמו ל-JavaScript. כמובן שהקומפיילר עוזר לנו לגלות טעויות כאלה כמו st שווה ל-5, הוא לא ייתן לנו לא יתקמפל בכלל. אז זהו, ובשיעור הבא נמשיך לגבי קומפוננטות, לגבי דירקטיב ועוד דברים בהמשך. תודה רבה ולהתראות בהמשך.